מה הבעיה שנוצרת לבן אדם שהולך ללמוד לימודים רוחניים? אתה זוכרת הבעיה? יש בעיה ספציפית שכל מי שהולך ללמוד לימודים רוחניים מגיע אליה. בעיקר לימודים של נושא של עושר, איך להיות מאושר וכל הקטעים האלה, איך שהוא מתחיל ללמוד זה והוא מצליח, ויש בעיה חדשה שנוצרת שהוא לא יודע את זה מראש. ההיפוך של העושר? יש בעיה שאתה מגיע אליה רק אם פתרת את הבעיה הקודמת, כאילו חיים זה משחק של בוא תפתור בעיה אחת, תצוץ השנייה. ויש משהו מסוים בלימודים של הרוחניות, שאם אתה תלמד את זה, רוחניות, ואתה תלמד הרבה רוחניות ורוחניות ורוחניות, ואתה תתעסק ברוחניות וזה וזה, אם אתה תצליח, אתה בעצם חותך את הענף שעליו אתה יושב, ואתה בעצם קורא את הבור שבו אתה הולך ליפול. השאלה היא כזאת, מהי הבעיה הנוצרת מלימודי הרוחניות? זאת השאלה. מה זה אומר את זה? באופן כללי, ראית פעם אנשים רוחניים, נגיד, ויפאסנה, ראית אנשים שעושים ויפאסנה? לא, מדיטציות? כן. יפה. איזה אנשים נגיד שמדברים על אהבה, כל מיני כאלה? כן. איזה בעיה הם יוצרים כשהם לומדים את הנושאים האלה? מגיעים למצב של מודעות שלא הייתה קודם. ומה הבעיה בזה? זה מלחיץ, זה חדש, זה שינוי. לא, בסדר, אתם מתרגלים. אפשר? כן. כשנוצרים לחשוב, שרק זה טוב, כאילו, והשני לא טוב. נו, ואז טוב להם איפה שהם נמצאים. מה רע לבן אדם שנהיה בן אדם רוחני? בסדר, אז מה רע בזה? מה רע לבן אדם שלומד סדנה, איך לא לפחד? היה אחד שאמר איך לא לפחד מהמוות, אז לימדו אותו, איך לא לפחד מהמוות. איזה בעיה קרתה לו כשהוא לא פחד מהמוות? מבין משמעות. יפה, מה... איך עלית על זה? כי כל משמעות נוצרת מהפחד בעצם. יפה. יפה. למרות שאני כתבתי את זה בפייסבוק קודם, כן, היום או אתמול. לא קראתי. אבל אני מסביר משהו פשוט. אחת המחלות הכי קשות של אנשים רוחניים זה שהם סובלים מתחושת ריקנות. יש את הבודה הזה שהוא כאילו לא קשור לכלום, לא מחובר לכלום, אז הוא מתעסק בחמלה. אבל למרות שבודה, כן, יש לו תעסוקה חמלה, לעזור לאנשים, בלה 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 בלה. אבל למה? כי הוא עדיין בסבל. אבל אם לצורך אין, נגיד, אתה תהיה רוחני מדי, אתה מתחיל לאבד משמעות בחיים, אתה כבר לא מצליח להתחבר לדברים, דברים לא מעניינים אותך, אתה אומר, כל דבר זה זמני, למה להתאהב, למה זה, למה שם? אז אתה בעצם מאבד עניין בחיים. הרוחניות הרגילה, בדרך כלל, אם אתה הולך איתה עד הסוף, אתה מתחיל לאבד עניין ואתה מתחיל לאבד משמעות. אבל אפשר גם לומר בשיטה שלך שזה אותו דבר? כן, אפשר לומר את זה. זה נכון, אבל אפשר לומר את זה. אבל מה... האם אפשר לומר? כן, אפשר לומר. אבל מי אמר שזה? אז אני אסביר לך. מה האמת? הוא אומר משהו כזה. מה האמת? שאם באמת בן אדם ילך עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, לא יקרה לו שום דבר. אם בן אדם משתחרר, נגיד, יפסיק להזדהות עם דברים, מה שיקרה לו זה שהוא ירגיש ריקנות. אבל מה שהוא צריך לעשות זה גם להפסיק להזדהות עם הרצון הריקנות. אבל אף אחד לא באמת מצליח לעשות את זה באמת. זה כאילו צריך להשתחרר מתחושת הקיום של עצמך כדי שלא יאכפת לך מתחושת ריקנות. תקשיב, תחושת ריקנות מאיימת על הקיום העצמי של הבן אדם. למה בן אדם מפחד לשלם? למה בן אדם מפחד להשתעמם? כי השיעור מתחיל לגרום לך כאילו כמו להיעלם. אתה כאילו מתחיל להרגיש כאילו אתה נמס כזה, כאילו... אתה מרגיש כאילו... לא קשור. מה קורה איתי? מה קורה איתי? כאילו איפה אני? כאילו מי אני? חייב לזוז, לעשות משהו, שיראו שאני פה. כאילו כמו עושים, אתה כאילו מתחיל בדילי כזה, ועד שאתה כאילו קופת, מרגע, אין לי רצונות, אין לי מטרות, אין לי שאיפות, אני מרגיש כאילו אני הולך לאיבוד. כאילו אני נעלם, כאילו אני נמחק, כאילו אני הופך להיות סתם כיסא. עכשיו, אני מסביר עוד פעם עכשיו, בעיקרון, אם בן אדם ילך עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, אז הוא יתגבר גם על הפחד הזה ולא יקרה לו כלום, אלא מה, שאף אחד לא באמת הולך עד הסוף, אתה הולך עד האמצע. מה זאת אומרת? אתה משתחרר מהרצונות הגשמיים הרגילים, אתה לא מתעניין בכסף, לא מתעניין בנשים, לא מתעניין באוכל, לא מתעניין בזה, לא מתעניין בזה, כי זה מיותר, כי אתה טוב לך מבפנים, כי אתה רוחני, בלה בלה בלה. עד שנמאס לך. עד שאתה אומר, טוב, אז מה אני אעשה פה בחיים? כאילו, אתה מרגיש ריקנות. עכשיו, מה שאני מסביר, עכשיו, זה נקרא האחדות השקרית המפורסמת. אז איך אני משתחרר מהרצונות הרוחניים האלה? איך אני כאילו משתחרר גם מהרצון הזה של ה... של הריקנות, כאילו. תן לי רק לסיים את המשפט, שנייה. עכשיו, ללכת עד הסוף פירושו,
אם אתה הולך עד הסוף באמת, אתה אומר, אין בעיה, אני אגיע לרקנות. עכשיו תתרכז טוב טוב, הרבה אנשים רוחניים משחקים אותה שטוב להם, אבל הם פשוט חווים רקנות ושיעמום תמידי. הם לא מפחדים למות, לא בגלל שהם לא מפחדים מהמוות, פשוט בגלל שהם אינם בחיים. Okay. יש אחד שמאוד נהנה מהחיים, הוא עדיין לא מפחד למות. הוא נהנה מהחיים כי יש לו רצון. הוא לא מפחד למות כי אין לו רצון. אבל יש אנשים, יש אנשים שהם לא רוצים למות. יש להם רצון. כי כיף להם לחיות. Okay. למה כיף להם לחיות? כי יש להם רצונות ומשחקים וזה כיף וזה וזה וזה. ומהצד הזה הם לא רוצים למות, כי כיף להם לחיות. מצד שני, אין להם באמת רצון. לא אכפת זה משהו. הוא מחולק בשתיים? כן. מצד שני, הוא מחולק בשתיים. אז יש לו את הצד שאין לו שום רצון. הצד שאין לו שום רצון, הוא לא מפחד למות בכלל. כי הוא לא רוצה לא לחיות ולא למות, זה לא מעניין אותו בכלל. אז לפי מה הוא מחליט? זה... לפי מה שהוא רוצה באותו רגע. לפי מה הוא רוצה באותו רגע. לפי מה שהוא רצה, אני אחד קודם. עכשיו, לעומת זאת, יש את אלה שלא מפחדים למות, לא בגלל ש... הם פשוט רוחניים כל כך גדולים, אבל פשוט בגלל שאין להם עניין בחיים. הוא אומר, אני לא מפחד למות, ואני אפילו לא מפחד למות. למה אתה לא מפחד למות? ברור שאתה לא מפחד למות, כי אין לך פה שום דבר שמעניין אותך, אז למה שאתה מפחד למות? ומצד שני, אם הוא באמת לא מפחד למות, זה אומר שהוא באמת לא נהנה לחיות. כי אם אתה לא מפחד למות, זה אומר לא רוצה... להגיד, אני לא מפחד למות, זה להגיד, אני לא רוצה לא למות, זה בעצם להגיד, אני לא רוצה בהכרח לחיות, זה להגיד, אני בעצם, החיים לא ממלאים את רצוני, זה להגיד, אני לא נהנה מהחיים. מי שלא נהנה מהחיים, לא מפחד למות. וזה עוד דרך, דרך אגב, לא לפחד למות, פשוט תפסיק ליהנות. ותראה שאתה לא יכול יותר למות. הלאה, עכשיו לאיפה זה מוביל? עכשיו יש לנו את הסיפור של האחדות השקרית, האחדות האמיתית. באחדות השקרית, אתה נגד המשחק. אתה לא מזדהה עם שום דבר, אתה אומר אין הבדל בין שום דבר לשום דבר, הכל אחד לא מזדהה עם כלום, ואז אתה כאילו נהיה רוחני. אז אתה סובל מתחושת רקנות ותחושת שיעמום. לעומת זאת, ואפשר לשים לזה לב, כי יש הרבה אנשים שאחרי שהם נהיים רוחניים, פתאום החיים שלהם מתחילים לשעמם אותם. אז הם מחפשים את הסוכה כדי לא להשתעמם. לעומת זאת, יש את האחדות האמיתית. עכשיו, מה הבעיה אצל הרוחני, לכאורה, אז מה הבעיה? שהרוחני יציב לעצמו מטרה והתחיל לשחק, אבל מה הבעיה? הוא בקונפליקט. כי בשביל למצוא עניין, אתה צריך להזדהות עם מטרות, ולהזדהות עם מטרות יוצר סבל. להזדהות עם מטרות יוצא, זאת אומרת, רגע, אם אני אשתחרר מהסבל, צריך לא להזדהות עם מטרות, אבל בשביל שאני לא אסבול מה שיהיה, אני צריך כן להזדהות עם מטרות, אז מה לעשות? אז אתה בלופ, עם פרדוקס. אלא אם כן, אין אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות, שזה אומר שאין אצלך הבדל בין להגדיר ולא להגדיר, ואז אתה יכול להגדיר מטרות, ועדיין להיות בלב ולא להגדיר שום דבר. זה הסיפור. כאילו לזרום פשוט כאילו? לזרום פשוט כאילו, סתם, לא, זה פשטני מדי. אני מנסה להסביר, אני מנסה לשים פוקוס לדבר אחד. בן אדם, הרבה פעמים, כשהוא משתחרר מהרצונות שלו, אז... מכל הרצונות? זהו, אז. אם הוא מכל הרצונות ישתחרר, אז אין שום חיסרון. מה קורה אם בן אדם משתחרר מהרבה מאוד רצונות, אבל לא מכולם? אז הוא מתחיל להרגיש רקנות וכו'. לא, אז הוא מתחיל להרגיש רקנות. אם בן אדם משתחרר מכל הרצונות שלו, לא חסר לו כלום. אבל אם הוא משתחרר מהרבה מאוד רצונות ולא ישתחרר מכולם, אז הוא בעצם... הרצונות שהוא לא ישתחרר, הוא עדיין סוגר. נכון. אבל הרבה פעמים הוא לא יודע להשתחרר מהכל. הרבה שהוא לא יודע להשתחרר מהכל, הוא אומר, טוב, עכשיו אני צריך עוד... אז הוא אומר, אני מרגיש משעמם, משעמם לי, תביא לי רצונות חדשים. אז הוא אומר, רגע, עד שצלחתי להיפטר, עכשיו אני צריך אותם עוד פעם. איזה בעיה רצינית. הבנו? לא. מי שלא הבין? שירשום בפתק ושישלח לכותל המערבי.